טוב, הפעם נדבר על הוויגן פרנדלי. מי שלא יודע, קוראים לי עמרי פז, אני מייסד של העמותה. יש כמה דברים שאנשים לא יודעים על הוויגן פרנדלי. אחד מהם זה שעמותה יחסית צעירה, שנה וחצי. יש לנו המון המון פעילויות בשנה וחצי האחרונה. אנחנו נזכור אותם, נספר לכם קצת, נשתף אתכם. כולכם מכירים את הפרויקט של המסעדות, התו, תקן שאתם יכולים לראות מחוץ לכל בית עסק. כיום יש משהו כמו 300 בתי עסק ברחבי הארץ עם התו שלנו. רשת גרג, דומינוס פיצה, ארומה, לנדבר לא קיבלו את התו, אבל בנינו להם תפריט עם משהו כמו 8 מנות. אספרסו בר, הסושיה עוד מעט נכנסים, יש עוד 3 רשתות יחסית גדולות שיכנסו בחודשיים האחרונים, אני פשוט לא יכול לפרסם את זה עדיין, קוסמטיקה, ביגוד, הנהלה, ועוד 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 ועוד. בגדול, תנו לנו לעשות את העבודה, תעזרו לנו, תתמכו בנו, אם זה בלייקים, בשיתופים, בפייסבוק, כשאתם מגיעים לבתי עסק, תגידו, הגענו דרך הוויגן פרנדלי, הבעלי עסקים מגיעים אלינו. הם יודעים שבעצם, אגב, דרך אגב, אין דבר כזה ויגן פרנדלי. אין דבר כזה אלינו. אנחנו זה אתם. כשבית עסק בא אלינו, לא אכפת לו מעומרי פז, לא אכפת לו מהוויגן פרנדלי, אכפת לו מכם, אכפת לו מהכוח הצרכני שלכם. וככל שיהיה לנו כוח צרכני יותר גדול, אנחנו נוכל להשיג יותר. קפה גרג למשל, לפני חצי שנה שישבנו איתם בשמונה חודשים, הם רצו להוסיף 3 מנות או 4 מנות, וישבנו להם ולחצנו להם שיוסיפו 11 מנות. בסוף הם הוסיפו 11 מנות, ולפני כמה חודשים הם הוסיפו עוד 9 מנות. יש להם עכשיו תפריט של 22 מנות טבעוניות, לא בגלל הוויגן פרנדלי, לא בגללי או בגלל מיטל, פשוט בגלל שזה משתלם להם. אז אם אנחנו נפעל ביחד כמו כוח צרכני, אנחנו נוכל להשיג המון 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 דברים. יש לפחות 200,000 טבעונים בישראל. זה כוח צרכני מאוד מאוד גדול. בואו נשתמש ובואו נפעל ביחד. פרויקט נוסף שלא יודע כמה מכם מכירים, זה פרויקט של סימון מוצרים. אנחנו בעצם מסמנים את המוצרים בסופרים. יש כיום קרוב ל-1,000 מוצרים ומעל 50 חברות עם הסימון שלנו. במקור שהתחלנו את העמותה רצינו לתוון את כולם, שכולם יהיו טבעונים, אבל בסוף 2012 זה עדיין היה קצת קשה, אנשים לא עליהם, זה לא היה נוח, הם לא ידעו בדיוק מה לעשות, איפה לאכול, בדיחות על רכיבים, אז באמת הלכנו צעד אחד אחורה וניסינו להנגיש את הטבעונות שיהיה כמה שיותר קל ונוח להיות טבעוני. כי לי באופן אישי נמאס לשמוע בן אדם שישבתי עליו וחפרתי לו במשך חודש שיהיה טבעוני, עבר לטבעונות, ואז חזר או הפסיק להיות טבעוני רק בגלל שהוא לא ידע מה לאכול. הוא לא ידע איזה מוצרים הם טבעונים, וזה היה לו קשה, זה היה לו מתסכל, אז הוא פשוט נשבר. אז זה פרויקט מאוד מאוד גדול שאנחנו עושים. לפני כמה חודשים הבאנו את גרי רובסקי לישראל. כמה פרטים, הרבה מכם שמעתם על הביקור. בשורה התחתונה, 6,000 אנשים נוכחו בהרצאות, 200,000 צפיות ביוטיוב. וקיבלנו לדעתי משהו כמו בין 600 ל-800 מכתבים, או גרי קיבל בין 600 ל-800 מכתבים בחודשים האלה מאנשים שצפו בהרצאות שלו ועברו לטבעונות, אוקיי? חוץ מזה אנחנו עושים, כן זה גרי, אנחנו עושים הרבה פאנלים, הרבה הרצאות, עשינו לפני שנה ומשהו סריה של הרצאות בכל המוסדות בארץ, בן גוריון, אוניברסיטה העברית, אוניברסיטת תל אביב, בר אילן, סמינר הקיבוצים, הקראנו את ההרצאות, עשינו מספר פאנלים של טבעונות בקלות עם פאנל מומחים, מורי שביט, טל חייקין, אבי לייני. המטרה שלנו לסוף השנה זה בעצם לפתח את העניין של ההרצאות, אנחנו מאמינים שחינוך, חינוך ועוד פעם חינוך. להיכנס למוסדות, להיכנס לבתי ספר, להיכנס למתנסים, להיכנס לויצו, נעמת, מקומות עבודה, הייטק, מה שזה לא יהיה, ולהסביר להם מה לעזאזל קורה פה. אני הייתי לפני חודש או חודשיים, במקרה, בטעות, נכנסתי לאחד מהתיכונים, או חטיבות, עד עכשיו נראה לי מצטערים על זה. הראיתי להם סרטון, הסברתי להם במשך 30-40 דקות על מה קורה בעצם. כל הילדים, כולם, התנפלו עליי בסוף ואמרו שהם רוצים לעבור לטבעונות. קיבלנו טלפונים, קיבלנו הורים זועמים שהילדים שלהם... הורים זועמים על זה שהילדים שלהם רוצים לאכול פירות וירקות ולהיות בריאים ולשמור על איכות הסביבה. חס וחלילה שזה יקרה.
כולכם מכירים את המנטה מרקט, זה בשיתוף פעולה עם הוויגן פרנדלי, מתחם התחנה, 75% מהדוכנים שם הם טבעונים, שזה לדעתי מקסים. מכניסים את הטבעונות למיינסטרים. זה אחד הדברים שאנחנו רוצים לעשות בוויגן פרנדלי, להכניס טבעונות למיינסטרים. ועל הדרך החיובית כמובן. זה המנטה מרקט? לוגו? ילד? כלב? עשינו לפני... וואי, אני כבר שכחתי מזה. עשינו את קו 5, פרסום. לא לנו הרבה תקציב, לא לנו הרבה תקציב. זו הייתה מונית אחת שהסתובבה. אם כבר אנחנו מדברים על המכונית טבעונית, ב-27 לחודש, חודש הזה, ביחד עם תנו לחיות לחיות, הולך לקום הפרויקט הכי מהפכני לדעתי שהיה אי פעם, מסעי טבעונית, אנחנו קוראים לזה המסע הטבעוני, שתיסע מקריית שמונה ועד אילת, 30 ימים, 30 עצירות, מסכי פלזמה ענקיים, טבעונות, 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 דוכני הסברה. מיטאוטים, תקשורת, יח"צ, הכל. מי שלא רוצה לדעת ולשמוע על טבעונות, הוא ידע וישמע, כי אנחנו נהיה שם, אנחנו נהיה ברחובות, אנחנו נהיה בפנים שלהם, אנחנו נסביר להם מה בדיוק קורה. אי אפשר להסתיר את הטבעונות לנצח. בסופו של דבר זה יצא, אם זה ברשתות החברתיות, אם זה ברחוב, אם זה בדוכנים, אם זה במצגים, אם זה בפרויקטים, זה יצא החוצה ואנחנו מביאים את זה. חוץ מזה יש לנו את האירועים שבטח רובכם מכירים, המנגל הטבעוני שעשינו בשנה שעברה, פסטיבל שבועות ללא גבינות, פסטיבל למען בעלי חיים, כל האירועים, יש אנחנו 9 מ-9, כל האירועים שעשינו עד עכשיו, כולם תפוסה מלאה, כולם כרטיסים יקרים הרבה לפני, וזה לא בגלל שאנחנו מדהימים, זה פשוט בגלל שהקהילה גדלה. פשוט בגלל שאנשים רוצים להיות מעורבים, רוצים לבוא לאירועים האלה, רוצים להרגיש חלק ממשהו, רוצים להרגיש חלק ממשהו שיותר גדול מהם. כמו מסיבת בריכה למשל, זה משהו שזה לא ספק, משהו שיותר גדול מכולנו. טוב, לסיכום, עכשיו אני רוצה משהו מכם. כן, הפסטיבל הגיעו 10,000 איש, הוא היה מטורף, היה שם עשרות דוכנים, היה שם הופעות, הכל היה טבעוני. לי היה מאוד קשה באופן אישי, זה היה סוג של סיוט, אבל הבנתי שהרבה אנשים, מי שהצליח להיכנס, מאוד מאוד נהנה. עכשיו אנחנו צריכים משהו מכם. מה שאנחנו צריכים מכם, אוקיי? אנחנו לא רוצים את הכסף שלכם, אנחנו לא רוצים את המיילים שלכם, מה שאנחנו רוצים זה שאתם תתמכו בוויגן פרנדלי. אמרתי את זה לפני זה, אנחנו מעלים פוסטים, אנחנו עושים פרויקטים, אתם הולכים למסעדות, תדברו, תגידו, אפילו לא ויגן פרנדלי. אני טבעוני, שלום, תודה רבה, נכנסתי, אני רוצה תפריט טבעוני, אני טבעוני, אני טבעוני, אני טבעוני, אני טבעוני, אני טבעוני. זה מה שאנחנו רוצים לכם, כי אני מבטיח לכם, שאם 5, 6, 7 אנשים יגידו שהם טבעונים שמכנסים לבתי עסק, פתאום תהיה מודעות. ודבר אחרון שאני רוצה מכם, שזה קצת פחות קשור לויגן פרנדלי, ואולי יותר קשור פאנל אקטיביזם, שפשוט תנסו להיות יותר אקטיביים. מותר לי להגיד את זה בפורום הזה, כי זה כביכול קונגרס של טבעונים שאמורים להיות יותר אקטיביים, מרוצות יותר אקטיביים. כל אחד שיסתכל עמוק עמוק בפנים, שתחזרו הביתה, תעצמו את העיניים ותחשבו מה אתם יכולים לעשות למען בעלי חיים. אני לא מבקש מאף אחד להקריב את החיים שלו, אני לא מבקש מאף אחד להתפטר מהעבודה, לעזוב את הלימודים, לעזוב את החבר או את החברה, ולהקדיש את כל החיים שלו לטבעונות. אבל אני כן מבקש שתמצאו את 4, 5, 6 שעות בשבוע. כן לעשות משהו, וממש בחוץ, ממש מחוץ לדתות האלה, יש שולחנות עגולים, יש עמותות, יש תנועות עם הפרויקטים והיוזמות שאתם יכולים לקחת חלק. זה לא משנה אם אתם אוהבים קולינריה, או שאתם אוהבים הסברה, או שאתם אוהבים מיצגים, או פרויקטים, או קידום בפייסבוק, או מה שזה לא יהיה. כל מה שאתם רוצים לעשות, אתם יכולים לעשות את זה. תודה.